שלום לכם, אתם בשיחת מסדרון, והפעם נמצא איתי חבר הכנסת יבגני סובה מישראל ביתנו. שלום לך, אדוני. שלום נדב. בוא נתחיל לדבר, אתה יודע, ישר על העניינים המדיניים של מדינת ישראל. חזרת בשבוע שעבר ממשלחת מארצות הברית, שם ביקרת עם עוד חברי כנסת נוספים. השבוע גם פתחתם את שדולת העם היהודי. ספר לי. היה כזה ערבוב לא צודק בעיניי, כששמו תמונות של השרים שהיו במצעד, תמיד ששר נוסע על חשבון משלם המיסים, אז גם מאבטחים ויועצים והרבה פעמים גם דוברים, ואז הרביבו את התמונות של חברי כנסת שהם חברי השדולה, ששדולה נתמכת על ידי הסוכנות, וסוכנות מממנת את הנסיעות האלה. היה קצת חוסר צדק פה. אנחנו תכננו את הנסיעה הזאת כפי שאנחנו מתכננים נסיעות של בעצם מטרתן להכיר את חיי התפוצה. מדינת ישראל, כמה שזה נשמע הזוי, היום במאה ה-21, בשנת 2023, רוב העם היהודי עדיין חי בתפוצות. 80% מיהודי התפוצות בצפון אמריקה. יש לנו קהילה גדולה מאוד בארצות הברית. אם אתה לוקח את כל האנשים שהם זכאי חוק השבות, זה יכול להגיע לממדים של בין 9-10 מיליון איש. ולכן ההחלטה לשלוח לשם את המשלחת של שדולת העם היהודי הייתה בשביל להכיר לעומק את הבעיות שאיתן מתמודדות קהילות בארצות הברית. אז מה למדתם? אני למדתי למשל שהם מאוד רוצים להתקרב לישראל, אבל בחודשים האחרונים, גם בגלל מה שקורה סביב המהפכה המשפטית, גם בנושא יהדות, הם מאוד מתרחקים מישראל. תראה, אני תמיד אומר ככה, גם בתור עיתונאי וגם בתור חבר כנסת כבר 4 שנים, אני אומר, את העניינים הפנימיים לא צריך להוציא החוצה. כשאני מדבר על הנושא של יחסי התפוצות, זה לא עניין פנימי לדעת, זה עניין שלנו של כלל המשרד. זה יגידו לך חברי הקואליציה, שאתם, חברי האופוזיציה, מוציאים את זה החוצה. אז אני באתי, ואני חייב להגיד פה שאני מאוד תומך במחאה. אני גם השתתפתי בחלק מההפגנות שמתרחשות כבר 24 שבועות, נדמה לי, בישראל. אני באתי לשם, באחד הימים, פגשנו שם חבר'ה מדהימים בניו יורק, אלה שדרך אגב, ישראלים שחיים שם, והם ביקשו שאני אגיד כמה משפטים באנגלית. אמרתי, לא, אני לא מתכוון לדבר באנגלית במיוחד, לא בגלל שאני לא יכול לדבר באנגלית, אלא בגלל שזה נושא פנים ישראלי. אתם רוצים לדבר איתי על הנושא שקשור ליהדות, אני אדבר איתכם באנגלית ואני אסביר למה אתם צריכים לשמור על הקשר למדינת ישראל, ליהדות המקרבת, ליהדות המאחדת, ולא ליהדות שלצערי לא תמיד נותנת את הפידבק הנכון ליהודי ארצות הברית. אני שמעתי דבר עוד מדהיג מאוד בארצות הברית. שמעתי שהאנטישמיות גואה שם. פעם חשבנו שאמריקה זה מדינה חופשית לחלוטין, שכל אחד יכול להגיע בלי כלום ולהיות שם מיליארדר. ולא יגידו לך שאתה יהודי לא יהודי. היום מסתבר שיהודי ארצות הברית שרוצים לשלוח את הילדים שלהם לבתי ספר יהודים, דרך אגב שהמחירים שם התייקרו מאוד, וזה חינוך פרטי, מאוד חוששים. חוששים מהסמלים היהודים, חוששים מזה שכל מיני אנשים שם, והם מבקשים את סיוע המדינה בעניינים האלו? הם מבקשים קודם כל התחשבות, כי הם מוצאים בעצמם הרבה כסף. אתה לוקח למשל פדרציות יהודיות, שזה, תקשיב, זה סכומים מטורפים, זה מיליארדי דולרים כל שנה. היהודים באמריקה זה לא מעמד הנמוך, זה לא אנשים עניים. מצד שני, זה גם לא כל המיליארדרים שחיים בלוס אנג'לס ונהנים מהחיים. וכשאתה מסתכל על מכלול הדברים, אתה רואה נישואי תערובת, התבוללות שם מאוד גבוהה. אתה רואה למשל שרוב יהודי ארצות הברית, ושוב, למדינת ישראל יש תפקיד בעניין הזה? ביהדות התפוצות? בוודאי. מדינת ישראל הוקמה כי בית לאומי של כל יהודי בעולם באשר הוא. וזה מה שאני חוזר. אני עליתי לארץ ב-97, הייתי בן 17, אמא שלי יהודייה, סבתא שלי יהודייה, סבתא רבא שלי יהודייה, ויש כאלה שאמאות שלהם לא יהודיות. יש למשל לפי אבא, לפי סבא, לפי סבתא מצד אבא. אז מה, זה עושה אותו פחות ציוני? לא, לפי חוק השבות הוא זכאי להגיע לישראל, אפילו הוא צריך להקל על תהליך. צריך לומר שהקואליציה הזו חושבת על שינוי של חוק השבות. זאת בדיוק הנקודה. וחוק השבות, שינוי של חוק השבות, משמעות פגיעה אנושה ביהודות התפוצות, בעיקר בארצות הברית. זה לא קשור לרוסיה, זה לא קשור לאוקראינה, משם כבר הבאנו כמעט את כולם, מי שרוצה הוא בא גם בעקבות המלחמה. זה קשור לך, רק ששם יש נישואי תערובת. ולכן אם אני בא ומתייחס עכשיו למשפחה שהיא מעורבת, ואני אומר, אתם לא מספיק יהודים, אתה יודע מה, אני בא, אני אומר, תשמע, אני לא רואה, למשל, רב רפורמי, אני לא רואה אותך כאח. אתה יודע איך הוא נעלב? כי מבחינתו,
הליכה לבית הכנסת, בר מצווה לבן שלו, בת מצווה לבת שלו, למשל כל הנושא של הגיור, מתווה הכל, אלה דברים חשובים לו. שמענו מצוקה אמיתית. אז איך אתם בשדולה שהקמתם כאן השבוע, בכנסת, איך אתם מתכוונים להתמודד עם המצוקות, עם הקשיים האלו ששמעתם? קודם כל, להכיר. חברי כנסת שמנהלים פה ויכוחים בתוך המליאה ובתוך הבית הזה שאנחנו יושבים בו, הרבה פעמים לא מבינים שוויכוח קטן שלנו, שלנו הוא נראה טריוויאלי לחלוטין, עלול להדליק שם מדורה שלמה בארצות הברית. אז קודם כל תכירו את הבעיה. אני הייתי שם, אני מכיר את החבר'ה. הייתם חברי קואליציה ואופוזיציה. כן, ארבע, ארבע. זה אומר ש... אני יודע, אני רוצה לשאול אתכם על אותך על האופי בסוף. הייתה הבנה או שגם שם נכנסה הפוליטיקה, השסע הזה בין קואליציה לאופוזיציה? תראה, אני אגלה לך סוד, היו ויכוחים גם בתוך ההסעה, כשנסענו ממקום למקום. אני לא רוצה לנקוב בשמות, כי בסופו של דבר במשלחות, מה שמאפיין את המשלחות האלה של הסוכנות, שאתה מגלה פתאום בן אדם באופן פרטי. אני חייב למשל להגיד שאת גלית דיסטל, השרה היום, אני הכרתי לעומק כאישיות, כן? לא כמישהי שצורקת במליאה, דווקא בנסיעה לפני שנה בפריז. אז פתאום אני ראיתי שבן אדם, כשלא מול המצלמות ועוזב רגע את העניינים הפנימיים, זה בן אדם שיש לו איזשהו אולם פנימי שאפשר לדבר על הפילוסופיה, על הספרים, על הספרות, על כל הדברים האלה מעניינים. אז אני חושב שהנסיעות האלה הן חשובות להבין שבסופו של דבר כולנו אחים, אנחנו עם אחד, כל אחד שונה, אתה יכול להיות רפורמי, קונסרבטיבי, אתה יכול להיות אורתודוקסי, אתה יכול להיות חסידי, אתה יכול להיות בכלל לא קשור, פעם בשנתיים אתה הולך לבית הכנסת ביום כיפור, עדיין אתה יהודי, מגיע לך להרגיש יהודי, ומדינת ישראל צריכה לראות בך כמישהו שמתישהו יכול לעלות לישראל ולתרום פה לבניית הציונות, לבניין הארץ. אוקיי, טוב, בואו נשנה נושא ונדבר קצת על עניינים פוליטיים ואולי, אתה יודע, ניצול. עד עכשיו לא דיברנו פוליטיקה. כן, זה בדיוק, זה לא היה פוליטיקה עד עכשיו. נדבר ממש על פוליטיקה ארטקור, מה שנקרא. אומר יושב ראש המפלגה שלך, אביגדור ליברמן, גם הוא ניסה לחדד את זה בממשך השבוע על כניסה לממשלת נתניהו. תוציא את הציונות הדתית, את החרדים, אנחנו איתך. אתה אוהב את אדיר מילר, נכון? פעם הייתה לו הופעה מאוד מדהימה, אני ממליץ לך. אני לא אספר את כל הופעה, כי אני לא אדיר מילר, אבל הוא סיפר על הקדימויות. הוא אמר, קודם כל, אתה לא יכול להגיד שפגשתי את אשתי בחדר לידה. לא, אתה... התחתנת, ואז בחדר לידה נולד לך ילד. אז אתה רוצה לומר שנתניהו וליברמן פגשו כבר אחד את השני ומכירים? לא, אני רוצה שצריך, חשוב פה קדימויות. כשאתה התחלת להגיד משהו, אתה לא, אתה בעצם פספסת ודילגת על מה שהיה קודם. הרי מה ליברמן אמר? ליברמן אמר שנתניהו לא יגיד שדחפו אותו לקואליציה האנטי-ציונית שבעצם הוא מנהל אותה היום. שלא יגידו, כי אם נתניהו היה רוצה להיפטר מהשותפים שלו כמו סמוטריץ', דרי, גפני ולא יודע, מי יש שם ביהדות התורה, כל החבר'ה האלה. גולדקנופ. גולדקנופ, למשל, שר השיכון, כן? אז הוא היה יכול להקים קואליציה נורמלית. עכשיו, שאלו את ליברמן, אז מה, אתה מוכן לקואליציה בראשותו של נתניהו? הוא אמר, זה לא כרגע לא על הפרק, כי הוא לא נפטר מהאנשים האלה, הוא לא מתכוון לפטר אותם. לקחו את הכותרת, שמו כותרת לדברים שהם, אתה יודע, לא אמורפים, לא רגיד דברים אמורפים, כן? שוב, אבל בהנחה, אתה יודע, אז אני אלך איתך, אבל בהנחה שנתניהו כן יעשה את הדבר הזה. נתניהו לא יעשה את זה. אני מזכיר לך שנתניהו, אתה פה ותיק כבר בכנסת, מספיק. אני מזכיר לך שנתניהו, ב-2014, בחודש דצמבר, כולם דיברו, מה יהיה בפגישה עם שר האוצר לפיד, והוא כבר הכין את הקואליציה. אני כמובן... רגע, הוא הכין את הקואליציה הבא שלו, הוא פיטר את לפיד וליבני ועשה את הקואליציה. אני כמובן בוודאי סבור, וששמעתי את הדברים האלו, הייתי סבור שזה לא נכון, וזה לא יקרה, ונתניהו לא יפטר את החרדים, ואני תוהה לעצמי, אולי זה היה איזשהו סוג של בלון ניסוי של ליברמן מפריח לך על האוויר? אתם עיתונאים, אתם תביאו פרשנויות. אני אומר לך שאנחנו א' מאוד חוששים משני דברים. אנחנו חוששים שכתוצאה מהשיחות בבית הנשיא יכול להיות מצב שבני גנץ ויאיר לפיד, שהם בעצם השתי המפלגות הגדולות באופוזיציה, בחשש כבד יסכימו לכמה דברים שבעיניים טעות, למשל להחזיר את אריה דרעי לשולחן הממשלה. מנסים למצוא כל דרך להחזיר את עבריין מורשע לממשלה ובעצם לעבור את סוב, אני רוצה לשאול אותך, מה הפתרון? אתם אומרים בישראל ביתנו, לאלה לא ולאלה לא. לסיטואציה כזו לא ולסיטואציה הזו לא. מה הפתרון שלכם? למה שקורה כאן בחברה הישראלית? תקשיב, אני אומר לך כי בן אדם שהוא איש ימין, ציוני, ליברלי, הפתרון שנתניהו צריך לבוא ולהגיד, חברים, אי אפשר להמשיך עם הממשלה הזאת. הממשלה הזאת היא אנטי-ציונית. ואז מה? ללכת לבחירות? רק שנייה. תסתכל על כל הדוחות של הבנק העולמי ו-OECD. הם אומרים, ما
מה שאתם עיוורתם בתקציב, זה פגיעה אנושה בכלכלה. מה ששר המשפטים עושה עם הרפורמה, זה פגיעה בכלכלה. אבל אתה פוליטיקאי, חבר הכנסת סובה. נכון, ולכן אני לא רוצה... מה נתניהו יעשה? יגיד, אלכו, אני לא רוצה אתכם הממשלה, כי זה פגיעה, ובסוף מה, הוא יישאר בלי כלום? אתה יודע, אני לא... ילך לבחירות? אני לא רק פוליטיקאי, אני גם חובב היסטוריה. ב-2008 היה לחץ על אולמרט בתוך קדימה, בשביל שהוא יתפטר ויניח מפתחות בצד. כי אי אפשר, היה חקירה, אני לא מדבר על חקירה, נתניהו נמצא כבר תחת כתב אישום, נתניהו נמצא תחת משפט, אז אני קודם כל רוצה שייווצר לחץ בתוך הליכוד. יש בתוך הליכוד מספיק אנשים... אבל זה לא יקרה. למה? ושוב צריך לומר מיליון, למעלה ממיליון, למעלה ממיליון אנשים. למה אתה לא שואל אותם? לא, אני אגיד לך למה זה לא יקרה, כי למעלה ממיליון אנשים הצביעו לנתניהו עם כתב האישום, עם המשפט. זאת אומרת, רצו אותו כראש ממשלה. נדב, מה מצפים אותם מיליון אנשים שהצביעו על נתניהו? מצפים להילחם ביוקר המחיה, הם מצפים להילחם למשל בנושא של ביטחון אישי, הם גם מצפים לשפר את היחסים עם ארצות הברית, זה לא קורה. ואתה לא רואה את נתניהו אולי משנה את הכיוון וכן מתחיל לטפל בזה, לקחת את המושכות לידיים? תראה, אני לא פרשן פוליטי. אני שואל אותך כשאלה, כי מי שמסתכל וגם כי אתה יודע כפרשן פוליטי. אתה לא רואה את זה שנתניהו משנה כיוון? אז אני אומר לך שנתניהו נמצא בין הפטיש לסדן. הוא מאוד רוצה קודם כל לקבור את הרפורמה. הוא באמת, אני כתבתי את זה לא פעם בפייסבוק, הוא רוצה לקבור את הרפורמה, זה לא בא לו. יש פה ושם לחצים של שר המשפטים, יש לו הקבוצה שלו של יריב לוין, סתם מלחיצה, בן אדם מגיע המקום ראשון בפריימריז. הבייס גם, תראה, הלוחץ. לא נכנס, אני לא איש ליכוד, לא נכנס לשם. מצד שני, אתה מסתכל שיש דברים גם שחשובים לנתניהו. אתה מה, בן אדם היה ראש ממשלה, בוא לא נדלג על הדברים. 15 שנה הוא מנהל את המדינה, הוא מבין את המשמעות שלא מזמינים אותו לבית הלבן, הוא מבין את המשמעות שהכלכלה מתרסקת, הוא מבין את המשמעות של ירידה למשל בכל הנושא של ההשקעות ובהייטק. הוא מבין את זה. תראה, נתניהו מבין את זה. עכשיו צריך לעזור לו. אם אני בא עכשיו ומוכן... אז איך אתם עוזרים לו? אז אני אומר לך, אני מוכן כרגע להגיד, עזוב, אם אתה מוכן ללכת לממשלה ציונית וליברלית, ואתה מוכן לפטר אותם, תבוא, תודיע על זה. ואז ליברמן, זה מה שהוא אמר, ליברמן יהיה מוכן, כמו שהוא אמר, אני מצטט, לעשות דרך ארוכה בשביל להציל את המדינה. לא צריך ללכת לבחירות עכשיו. לא צריך ללכת לבחירות, כי בחירות זה עוד כמה חודשים. ודרך ארוכה כרגע מול בית הנשיא, את זה אתם לא מוכנים לעשות. אני לא חושב שזה עובר דרך בית הנשיא. זה בדיוק הבעיה. אתם, עיתונאים, חושבים שזה עובר דרך בית הנשיא. חודשיים וחצי הם יושבים בבית הנשיא ואין תוצאה. אתה יודע, אותי לימדו, אם אין תוצאה בחצי שעה, שעה, אז אתה לא תסכם. מה זאת אומרת? על מה אתה מסכם? אתה לוקח משכנתה? אתה קונה שם וילה? לא הבנתי, על מה אתה מסכם שם? מה יש לך לסכם חודשיים וחצי? הרי נתניהו לקח את הזמן הזה, השתמש בזמן הזה בשביל להעביר תקציב, עכשיו הוא משתמש בזמן הזה בשביל לקבור את הרפורמה. אתה יודע, ואם הסיכומים יהיו באמת להעביר... אני אשאל אותך שאלה, כמה פעמים, כמה זמן אתה יכול להיות הקישוט של נתניהו? עכשיו, אני מדבר על גנץ ולפיד. על גנץ, כן. זה הכל. בוא נתקדם הלאה לעניין של מה שקורה, אתה יודע מה, לא בבית הנשיא, אלא דווקא בתוך הקואליציה הזו, בחברה הערבית, הפשיעה גואה, למעלה מ-100 נרצחים בחצי שנה מאז שקמה הממשלה. והממשלה, אתה יודע, נדמה שאולי, תקן אותי אם אתה אולי לא רואה את זה, נדמה שמתחילה להבין דווקא אולי בגלל בן גביר, דווקא בגלל הלחץ שאתם באופוזיציה מפעילים על נתניהו לפטר את איתמר בן גביר, נדמה שרוצים לטפל בסוגיה הזאת. כן, ברור שבן גביר זה בעיה פוליטית, זה לא בעיה מקצועית. אני שמעתי אנשים בליכוד כמו יולי אדלשטיין שאמר שזה הרי מבחינה מקצועית יש לא מעט אנשים שראויים לתפקיד יותר מאיתמר בן גביר, אבל זה שותף קואליציוני של נתניהו. אם היינו במצב אחר והיינו בקואליציה ואז היו דורשים איתנו לפטר מישהו, אז בוודאי שהיינו עונים אותה תשובה. זה לא פייר גם לבוא ולשחק פה לערבב פוליטיקה ומקצועיות. אבל מצד שני, תסתכל מה היה בממשלה הקודמת. הרי ממשלה קודמת הקצתה יותר משאבים, ודווקא המשרד לביטחון פנים קיבל מיליארד שקל יותר בממשלה הקודמת, וב-22, כשאנחנו היינו בממשלה, מספר הנרצחים ירד משמעותית. עכשיו, אנחנו גם לקחנו בשני מישורים. אני דיברתי עם חבר כנסת מהסיעות הערביות, גם מהמשותפת וגם מרם. הרי אתה תמיד צריך להסתכל על שני מישורים. המישור החברתי, מה שנקרא, שיש את הרצח נשים וכבוד המשפחה וכו', ויש את המישור שהוא מישור יותר לאומני, ששם בהחלט צריך לטפל. למשל, אולי מעבר ללאומני, כל העניין של הפשיעה, מה שנקרא, של משפחות הפשע. משפחות הפשע, ותראה... אתה מגדיר את זה כאילו לאומני? יש שם הערבוף. בוא נגיד, יש שם הערבוף. אני לא חושב שמי שמתעסק בפשע, בזנות, פחות זנות, בסמים, סחר בנשק, לא משלם מיסים, אני לא חושב ש... הוא מישהו מהחבר'ה לציונים, כן, אז בוא, אנחנו לא נשלט את עצמנו. פתיחת תחנות משטרה בערים ערביות, הוספת תקנים לתחנות האלה. אנחנו צריכים לדבר גם בנושא של ענישה. כל המרכיבים האלה חשובים, אתה לא יכול לעשות כששר המשפטים כועס עליך שאתה לא נותן לו להעביר את מה שהוא רוצה,
כששר לביטחון פנים מסובב עם נשק ומאיים בנשק ומוקף במאבטחים ולא מבין שום דבר, כי יש לו 80, כמה, 80 תיקים פתוחים ו8 הרשאות, ובנוסף לזה אתה גם לא יכול לעשות את זה כשאתה שנה שלמה לפני שאתה הגעת לשלטון מפמפם שהערבים זה תומכי טרור, תומכי טרור, תומכי טרור. ומה תפקידה של המשטרה בעת הזו, של מפכ"ל המשטרה? אני אסביר, יש חוסר, יש ירידה מוחלטת באמון הציבור הערבי כלפי הממשלה הזאת, משלל סיבות. עוד פעם, אתה קורא לציבור תומכי טרור. יש לך ערבים שהם רופאים, מורים, שהם עורכי דין. אני לא אומר שהם מצביעים לנו, הם לא מצביעים לנו, כן? אבל מצד שני, אל תעשה את זה. אתה משתמש בהם בקמפיין הפוליטי, אתה זורק את הציבור הזה, ואתה מתפלא שציבור לא משתף איתך פעולה, למשל באותן בעיות שהזכרתי. משטרה, אותה משטרה שהייתה בממשלה הקודמת, זו אותה משטרה שנמצאת כאן, כרגע בממשלה הזאת. אני לא נכנס לענייני המשטרה, אני אף פעם לא הייתי במשטרה. אולי צריך לדבר גם על המשטרה, על הארגון הזה. יש מספיק אנשי מקצוע. כשאני קורא מכתב של 6 מפכ"לים לשעבר ו-42 ניצבים לשעבר, אתה רק תחשוב על המספר הזה, 6 מפכ"לים ו-42 ניצבים, והם אומרים שאתה צריך לפטר את בן גביר, אז תסכים איתי שזה אומר משהו. זה כנראה אומר משהו על הדרך. הדרך היא לא טובה, או שאתה תקרא לשר לביטחון פנים שלך, שף, ותגיד, זה לא עניין, אני עוזב את הפוליטיקה בצד. כמו שהיה את סיגלוביץ', סגן השר, כמו שהיה את בר-לב, עוזב את הפוליטיקה. תכלס, מטפל עכשיו בנושא הערבי, כולל את ההיבט המשפטי, כולל את הבית המקצועי, כולל את הבית הכלכלי. הרי פשיעה כלכלית היא דבר הכי נורא. אני קראתי לא מזמן מאמר שמדבר על כך שב-2015, כשנתניהו נתן את ה-15 מיליארד שקל לחברה הערבית, אחר כך הוא סיפר שאנחנו נתנו יותר, הוא נתן יותר. זה בעצם גרם לכך שהרבה ארגוני פשיעה נכנסו למגזר הזה והבינו שזה כסף קל. אז למה שאני לא איים על מישהו שמקבל כסף? ראש עירייה ערבית כזאת או אחרת מקבל כסף, ברור שאני אסחוט ממנו עכשיו כדמי חסות, ברור שאני איים עליו. במקום לטפל בחוקיות הכסף, במעקב אחרי הכסף שנכנס למגזר הערבי, אנחנו מתעסקים פה במשהו שבן גביר אמר, שם טיק טוק או לא שם טיק טוק. יש פה חוסר מקצועיות מוחלטת, אני חושב שצריך לטפל בזה. יש אנשי מקצוע גם בתוך המשטרה, ואני סומך על המשטרה, וגם מחוץ למשטרה, שיודעים לתת בדיוק תוכנית מפורטת כיצד לטפל בפשיעה במגזר הערבי. חבר הכנסת יבגני סובה, ישראל ביתנו, תודה רבה לך על השיחה. תודה לך, נדב.